אדוני שפתי תפתח פי יגיד תהילתך, בעזרת השם שהדיבורים כאן יהיו נכונים, טובים ומקרבים. אז ברוכים הבאים לפודקאסט בדרכי, זה הפרק הראשון, זה פודקאסט על שאלות, על אמונה, זהות. אני קודם כל אציג את עצמי, אני ספר אשוש, יוצרת תוכן, מנחה קבוצות, וכותבת פה ושם על החיים. היום אנחנו עם הרב טל שפיר, אני אשמח שהרב יציג את עצמו לפני שאנחנו מתחילים. שלום וברכה, צהריים טובים, שמח להיות פה. קודם כל נאחל ונברך בהצלחה גדולה על הפודקאסט, שיהיה ראשון מתוך סדרה ארוכה של פודקאסטים. אמן. לפני שנגיד מילה עליי, אני אגיד שאני חושב שהמקום הזה של פודקאסטים היום זה באמת בשורה בדור שלנו. כי בדור שבקושי שומעים אחד השני, בדור של טיק טוק והכל מהיר ותעשה את הכל כאן ועכשיו, יש משהו בפודקאסטים שמאוד מאוד פרח ותופס היטב, בגלל שאפשר לשמוע אחד את השני כמו שצריך, אפשר לדייק את העובדות, אפשר לדבר לעומק, אפשר באמת לראות אחד את השני. פה אני נזכר גם באלישע לוינשטיין, השם יקום דמו, שיצא לי לשמוע את אלמנתו, הדס, שמזכירה, שכל פעם שהיו מדברים איתו, אז הוא לא היה ישר רגע חושב בראש איך הוא תוקף את הצד השני, אלא מקשיב, שומע. בסוף הוא אומר, רגע, אני צריך לחשוב על זה, להתבונן על זה, ואחר כך לתת מענה סביב הדבר הזה. אז ככה במקום הזה של הפודקאסטים, באמת הצלחה גדולה, ומאחל לך בהצלחה גדולה בפודקאסט שלך. כמה מילים עליי, גר ביישוב הר חברון, ביישוב נגעות בהר חברון, נשוי, אבא ל5, בעברי מורה, מחנך בכמה מוסדות, והיום רם במדרשת תאירי, כרגע ספציפית בשנת שבתון, בין לבין והרבה סבבי מילואים, סיימתי לאחרונה סבב מילואים, סבב 5, נראה לי 300 אולי 400 ימי מילואים כבר פחות סופר, אשתי נראה לי יותר תהיה בעניינים. אז זה ככה בכמה מילים עליי. הרב גם מעביר הרצאות. מעביר גם הרצאות, כן, אולי נדבר על זה קצת בסוף, על המכון, צומחים באהבה. בעזרת השם. האמת שאני מכירה את הרב דרך מדרשת תאירי, בזכותה. זאת מדרשת שילוב בבאר שבע, אני מאוד ממליצה למי שמקשיב לנו לעשות עליה גוגל, מאוד מומלץ. טוב, האמת שאחת הסיבות שהפודקאסט זה באמת להביא כל הציונות הדתית. ואני ואתה, כאילו, שנינו מציגים את עצמנו כציונים דתיים, שאנחנו חלק מהציבור הזה, אבל מה זה ציונות דתית? כאילו, לפי הרב, מה זה ציונות דתית בחיים שלו? ובכלל. שאלה מדהימה. מה זה בעצם ציונות דתית? בוא נגיד ככה, ציונות דתית, אפשר להגיד, זה הקבוצה באוכלוסייה שחרתה על דגלה את שלושת העקרונות. עם ישראל, תורת ישראל וארץ ישראל. וביחס, בהדדיות בין כל גורם במשולש הזה, עם ישראל, ארץ ישראל, תורת ישראל, אלה שלושה שלבים שלושה דרכים בעצם אפשר להגיד שדרכם אנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא. ולפעמים יש צד אחד שגובר התורה, ויש לפעמים צד שעם ישראל גובר, ויש צדים שהארץ ישראל גובר. תמיד צריך לשאול את עצמך מה בדיוק הוא, מבין שלושת הגורמים האלה, זה הגורם עכשיו המרכזי. ואין איזה משהו שרק אותו אנחנו עושים, או רק אותו לוקחים, זה באמת משתנה פר מצב, פר דור, פר סיטואציה, ותמיד צריך ללמוד ולהכיר בשלושת האגפים האלה, איך אנחנו מתקרבים לקדוש ברוך הוא, ומקדמים את עם ישראל ואת ארץ ישראל ואת תורת ישראל. זה כאילו, האמת שחלק מהדבר הזה שהציונות דתית, זה באמת לקדש את החומר גם. להרים את החומר, זה מה שאנחנו די מתעסקים בו בנגד לציבור אחר. הבעיה שאני רואה שאנשים שחוזרים בתשובה, שהם חוסמים את הקו בין החילונים, הם חוסמים אותו לחרדים. מה, אנחנו כאילו, דעה שהוא לא מספיק מוצגת, שכאילו, מאיפה זה מגיע? אז נגיד ככה. מה הרב חושב על זה? נגיד ככה, אני חושב שאולי צריך להקדים רגע ולהסביר מאיפה זה נובע. איפה זה נובע? המקום הזה שהרבה פעמים מה שנקרא חוצים את הקווים. אולי נגיד גם אך לא נגד אף אחד, אנחנו רוצים רגע להדגיש איפה הציבור הדתי-לאומי, מה התורה שלו, מה הסי שלו, מה האמירה שלו, מה הוא רוצה לבשר במציאות, וממילא זה גם יאיר את שאר הנקודות האחרות. אז אני חושב שאולי רגע אני אצביע בזה נקודה אחת, אולי הבעיה של הציבור הדתי-לאומי, זה כבר טמון בעצם זה שהגדרתי שזה 3 ערכים, תורת ישראל, ארץ ישראל ועם ישראל, וזה שאתה מראים כל כך הרבה דגלים, זה קצת מבלבל. וזה גורם את הבלבול הזה שהרבה אנשים שהיחס ביניהם לפעמים מדגישים אך ורק את עם ישראל, או מדגישים אך ורק את ארץ ישראל, או מדגישים אך ורק את תורת ישראל, אחד מהצדדים נפגע. ואם לא עושים את זה בצורה שווה ומאוזנת, כן? זה מצחיק, אבל נביא את זה מה שנקרא האיזון בין הרשויות, כן? כמו שאומרים, הרשות המחוקקת,
המבצעת והשופטת, כן, ברגע שיש הפרה של איזון בין הרשויות, אז משהו נפגע. כשהולכים אך ורק על ארץ ישראל ושוכחים את תורת ישראל, אז עלול להיות מצב של דתל"שים מהכיוון הזה. יכול להיות גם דתל"שים מהכיוון של רגע, רק עם ישראל ושוכחים את תורת ישראל. יכול להיות שהולכים רק לתורת ישראל ושוכחים את ארץ ישראל ואת עם ישראל. זה משהו שסביב המקום הזה. אני חושב שאם אנחנו נוגעים רגע בציבור הדתי-לאומי וסוגיית הדתל"שים, סוגיה נורא קשה, נורא מאתגרת, נורא כואבת. אני יכול להגיד שבדקתי ככה בלמ"ס, בסדר? הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שנוגעת, ממש בודקת, נגיד בלי אג'נדה פחות או יותר, וגם אם נזיז את האחוזים ימינה או שמאלה, מדברת על אחוזים מדהימים. כן, תופעה שקורית בציבור הדתי-לאומי, שהיא פחות קורית בציבור החרדי, בסדר? אם נחלק את הציבור החרדי, בסדר, אני אקח אותו, יש את הציבור החסידי והליטאי, והציבור הספרדי, בסדר? אז שם מדברים על אחוזים בין 2 ל-3%, בסדר, אולי 8% אצל החבר'ה הספרדים יותר, ששם יש חזרה, מה שנקרא, יציאה מהקווים. אז לעזוב את המקום הדתי ולחצות למקום האחר. אצלנו בציבור הדתי-לאומי הנתונים הם מטורפים. אבל קל יותר לחצות אצלנו קווים. זהו, קל יותר לראות, וזה גם קצת מבלבל יותר, כי אתה חי בעולם שאתה לא עולם סגור יותר. תכף ניגע רגע מאיפה זה מגיע, כן, אבל רגע ניגע בנתונים. אז אם החרדי והליטאים מדברים על 2-3%, הציבור הספרדי מדברים על 8% שחוזרים בשאלה, בציבור הדתי-לאומי, גם אצל החרד"לניקים, מדברים על 21%, וגם על מה שנקרא חרד"לניקים, זה הר המור ובנותיה, בסדר? אנחנו מדברים על משהו שיותר מרכז, אז מיינסטרים כזה, כן, ישיבות הסדר וכדומה, מדברים על 31%, בסדר? ואנחנו מדברים על ציבור, מה שנקרא, דתי לייט או דתי ליברלי, אנחנו מדברים פחות או יותר על 51% מהציבור שחוזר בשאלה. וזו שאלה שנשאלת למה? שאלה מדהימה, סוציולוגית, איך קורה דבר כזה שיש איזו שיטה מסוימת, ערכים מסוימים, ולמה זה קורה? אני יכול לקחת 2 נקודות, לדעתי, שזה מאיפה זה נובע. נקודה ראשונה, מה שהתחלתי להגיד מקודם, זה העניין של הדגלים. אנחנו מרמים הרבה דגלים, הרבה ערכים, ולפעמים בתוך כל הסל הזה של הערכים, יש ערך מסוים שהוא קצת נוטה ללכת הצידה, וזה הערך של התורה. למה? כי הוא לא מוחשי אולי, כי הוא לא מתגמל בכזאת כל זה. אני אסביר. כשאני הולך עכשיו לוקח את הערך של ארץ ישראל, אז אני הולך ומקים ישוב, אני רואה בעיניים פיזית איך בניתי את ארץ ישראל. מתגייס לצבא, ואני מרגיש משמעותי. אני מתגייס לצבא, אני מרגיש שאני מחובר למשהו גדול, בסדר? אני מחובר לעם ישראל, אני עכשיו הולך לגרעין תורני, אבל כשאני נכנס לעולם הישיבה, כשנכנס לעולם התורה, לעולם המדרשה, זה עולם ארוך יותר. זה כמו בחינוך, זה קווים ארוכים יותר. קשה לי לראות את התגמול כאן ועכשיו. וסתם הראיה לדבר, אפשר לראות הרבה, מה שנקרא, חוזרים בשאלה, הם חוזרים בשאלה רק באקט הדתי, כן, מתורת ישראל. אבל הם לא חוזרים בשאלה מה שקשור לארץ ישראל ועם ישראל. הרבה פעמים נשארים עדיין ימנים, או נשארים מחוברים לעם הזה בצורה מדהימה. אני כן אגיד רגע גם בסוגריים, מדובר על אנשים הכי מדהימים והכי מוסריים והכי אנשים טובים שיש. רק מתפספס פה, זה משהו שאנחנו נוגעים בו הרבה במדרשה, איך אנחנו מרימים גם את המקום של התורה. תורת ארץ ישראל. התורה היא ערך חשוב שאנחנו צריכים לשים אותו במרכז. שהתורה רוצה לצאת לרשות הרבים, זה משהו שאנחנו לא מספיק שמים אותו כציבור. אז זה נקודה אחת. נקודה שנייה, אני חושב שאותה שמעתי מהרב יהושע שפירא, שהוא מתחברת לנקודה הראשונה, זה מה היניקה שלי. האם אני יונק ממקור הקודש, מהתורה, התורה היא מרכז החיים שלי, וממנה אני יוצא לשאר המקומות, או לא. בסדר? ואני חושב שאם הייתי לוקח את המשולש הזה, שתמיד מציירים אותו בכיתות, של תורת ארץ ישראל, עם ישראל וארץ ישראל, הייתי שם את התורה במרכז. התורה צריכה להיות, או שמת למעלה. זה צריך להתחיל מתוך התורה, ומתוך התורה אני רוצה לצאת לכל המרחבי החיים. אבל לא לשים את זה 33%, 33%, 33%, כאילו עוד אחוז אחד של, נקרא את זה, של הקדוש ברוך הוא. אלא לשים את התורה כמקום מרכזי בחיים, וממילא שהתורה היא מקום מרכזי, משם אני יוצא לכל המקומות. אחרת, אני ציוני, אבל איפה הדתי? בסדר? אני עושה את עם ישראל, עושה את ארץ ישראל, אבל איפה פה התורה? אני חושב שהנקודה הזאת של לבוא להדגיש את התורה, להרים את הדגל של התורה, בסדר? זה הנקודה המרכזית של המדרשות, הישיבות, ואני חושב שזה נכון לכל אחד מאיתנו, בכל מקום שהוא במהלך החיים שלו, לשים את התורה במרכז, כן, להמליך את הקדוש ברוך הוא עליך, ומשם לצאת לכל המקומות האלה. אבל למה אתה חושב שבדרך כלל חילונים חוסים את הקו לעולם החרדי ולא, כי אנחנו מציגים משהו חסר? יכול להיות שהרבה פעמים נתפס, וגם אולי בצדק, החיבור שלנו כציבור לעולם התורני, לעולם ההלכתי. יש לנו, וצריך להגיד את זה, זה קצת קשה להגיד את זה, אבל זה נכון. אין לנו מיתוג.
אני לא חשבתי זה גם נכון על המיתוג, זה נכון ביחס לגוש קטיף, ביחס להרבה דברים כאלה, אבל אני חושב שמשהו הרבה יותר שורשי ובסיסי, זה החיבור להלכה, החיבור לתורה. הציבור שלנו הוא מאוד מאוד ביקורתי, הוא מאוד מאוד, הוא לא חד גוונים, כן? הוא מאוד מאוד יודע לשאול את השאלות, וזה טוב. אבל כשהתורה לא נתפסת במקום המרכזי בחיים שלי, וממנה אני יוצא לשאר מרחבי החיים, אני חושב ששם זה מתפספס. ואפשר לראות את זה בעיניים, ולראות את כל החיבורים להלכה ולכל המקומות האלה. ואני חושב שבגלל זה גם נתפס שהציבור הדתי-לאומי הוא ציבור הרבה יותר, נקרא לזה פרש, הרבה יותר נמוך מבחינת החיבור התורני, ולכן כשחוצים את הקווים, כמו שהזכרת מקודם, אז לא למה הולכים למשהו חרדי, כי אומרים, זה משהו רציני. או שהם לא יכולים להחזיק את החומר בצורה שאנחנו מחזיקים. כשאתה יותר מדי מתעסק, פעם שמעתי שיעור במדרשה על רבקה אמנו, למה היא הייתה נגד כל כך עשיו, כי היא באה מבית שהוא החזיק את החומר בצורה, כאילו שהייתה הורסת אותה, אז היא לא ידעה איך להתייחס לזה, ואז היא הרחיקה את זה לגמרי. כאילו, אני חושבת שלפעמים יכול להיות שחילונים אומרים, טוב, הכרתי דבר מסוים, אני לא יודע איך להכיר, איך אני באמת יכול לרומם את החומר שלי למקום יותר גבוה, אז אני מעדיף לא להתרחק מזה וזהו, אני אעזוב את זה, זה כמו גמילה, כל דבר, כאילו, בבת אחת, לא ב-12 צעדים, פשוט עוזבים לגמרי. מה שנקרא שיטת הברזל, בוא ניקח את הברזל לצד השני. בוא נעזוב וזהו. כמו שהרמב"ם אומר על המידות, אם אני עכשיו בקמצנות, ניקח את זה לפזרנות, כדי שמתישהו אני יתיישר על האמצע. אז זה יכול להיות זה מגיע למקום הזה, וזה כבר נוגע בלב המחלוקת שלנו כציבור דתי-לאומי עם הציבור החרדי. זאת אומרת, הקדושה במערכות החיים של העולם הזה. רוצה לומר, הציבור החרדי שם הרבה פעמים את הקדושה של האדם היחיד. התפילין, השבת, הכשרות, שזה חס וחלילה שנזלזל בזה. אני כן חוזר למה שאמרתי מקודם, לפעמים נוצר מצב שמזלזלים בזה כציבור דתי-לאומי. לא בכוונה, לא כי זה, אבל זה קורה לפעמים. אנחנו רואים את הצבא כגדול, ואת עם ישראל גדול, ואת מדינת ישראל, ואת ארץ ישראל. כן, דברים יותר מוחשים. יותר מוחשים, יותר גדולים, יותר מחוברים לאיזה משהו, ולהיכנס לזוטות קטנות כאלה, רגע, כיסוי ראש, ושבת. זה מרגיש לרדת לקטנות, כאילו אתה מתעסק בעולם. בדיוק, תני לי להישאר בעולם הגדול. זה כמו אנשים שאחרי מילואים פתאום לחזור לחיים, זה כזה... לגמרי. אין כבר, איך הרב מתמודד עם זה עכשיו, אחרי תקופה? וואו. טוב, זה נושא. כל המעבר הזה מילואים ואזרחות, האמת שכבר נכנסנו לאיזה מצב שזה כבר נהיה רגיל. כאילו, זה כבר התרגלנו למצב הזה שאתה נעלם מהבית לתקופה ארוכה, בסדר? אבל המעבר בין מקום למקום, אני חושב אני אסתכל על הצד החיובי שבזה, בסדר? אני חושב שזה בונה באדם, זה בונה במשפחה, בסדר? קומה גדולה וחיבור לעם ישראל. קומה גדולה למקום הזה של למה אנחנו נמצאים פה. לבן שלי, לבת שלי, כמה שקשה להם שאבא לא בבית, לאשתי כמה שזה קשה זה לא בבית, אבל הם מבינים שאנחנו מחוברים למשהו גדול. כשהם מחוברים למשהו גדול, זה גם בונה את זה, ולאו דווקא שנראה את זה כאן ועכשיו. זה משהו ארוך טווח, בסדר? אני יכול לספר לך על אבא שלי, שגדל במוסררה בירושלים. פנתרים השחורים ותקופות יותר אפלות, נקרא לזה ככה, מבחינה הזאת של מדינת ישראל. והוא אמר לי פעם בגילוי לב יפה, הוא התגייס לשריון. הוא אמר לי, להתגייס לשריון מאיפה שאני באתי, זה היה כמו להתגייס לסיירת מטכ"ל. כי לא היה לנו את התמיכה מהבית, ולא היה לנו ללכת קרבי. ולפני שבועיים יצא לי להגיע להורים שלי, ובדיוק היה שם איזה חבר של המשפחה, שהוא במקרה שכן שלהם עכשיו, ואז הוא אמר לי בגילוי לב, שהוא היה ממפי, כן, בהנדסה. ואבא שלי שראה אותו, כל כך קיבל השראה ממנו. אז ברגע שיש מישהו שנותן לך את ההשראה, אז גם אם זה לא כאן ועכשיו, אבל יושב לך בראש, כן, המקום הזה שיש איזה דמות, איזה לאן לשאוף, ולכן אני חושב שזה גם בבית, עם הילדים והמשפחה, ההבנה הזאת של רגע, אנחנו הולכים פה למשהו גדול, רחוק, חשוב, ומתוך הערכים האלה, כן, מחנכים את הבית לעם ישראל וארץ ישראל ותורת ישראל. אני חוזר רגע לשאלה של מה שאמרתי מקודם, אז איפה זה פוגש אותנו? הרבה פעמים התורה, כמו שאני אגיד, היא לא מתגמלת. היא לא מתגמלת כמו הצבא. שאתה הולך עם המדים, ואתה הולך עם הדרגות, וכולם ברור להם שאבא... שיש לך מילה. בדיוק, ושאבא במילואים, רגע, ושאבא בחור ישיבה, ושאבא אברך, ושאבא הלך רגע לתפילת ערבית ומנחה, ולהקפיד רגע על הכשרות, שאם עכשיו זה גוש קטיף, או זה ירקות כאלה, או ככה, או השבת. לפעמים הן את ההילה הזאת, אולי לזה התכוונת מקודם שאמרת גם את המיתוג, אני חושב, אין את המיתוג הזה של רגע, אני עוסק בדברים חשובים, אני עוסק בדברי אלוקים חיים, שאני עוסק עכשיו בלימוד התורה, זה אמירה. המשפחה, לא רק כשהולכים לצבא זה דבר חשוב, לא רק כשהם יושבים את ארץ ישראל זה דבר חשוב, כי ברור שיש הילה סביב הדבר הזה, גם כשיושבים בישיבה, גם כשלומדים תורה. אני חושב שפה מתחבר המדרשה, שאנחנו ככה זוכים ללמוד ביחד.
המדרשה מבחינתי והשירות הלאומי וכל הדברים האלה, זה אין ספור מקומות טובים שאנחנו מרימים את עם ישראל, בין אם זה כאן ועכשיו, כמו השירות הלאומי שהגני ילדים והקמ"ג וסורוקה וכל מקום, ובטח שלומדים תורה, מחיים את האומה, נותנים, זה לא פחות, אם לא יותר, כשאנחנו עוסקים בתורה הקדושה, שהיא מחיה את כל האומה, כולה זה משהו שצריך לשבת לנו בראש, בגלל שזה, נקרא לזה מיסטי הרבה פעמים, אנחנו קצת לא מבינים את זה, זה תורני, זה גבוה מדי, וזה כמו שאמרתי מקודם, זה לא מתגמל כאן ועכשיו. אפשר לראות את זה. כמו הדברים האחרים, כן. אז לשאול, אם כבר דיברנו על נושא ילדים ובית ומילואים, איך באמת מנגישים את הצבא לילדים? כי יש לך ילדים שכבר מבינים מה הולך פה, יש כאלה שלא, יש גילאים שנראה לי פחות מבינים מה אבא עושה וזה, אבל יש כאילו, איך מנגישים את זה לילדים שכן מבינים לאיפה אבא הולך וואו, אז אני רק שאת שואלת על התפקיד שלי ספציפית, אני מבין. כן. איך אתה עושה את זה בבית? זהו, אז אני אגיד ככה, אני התחלתי כלוחם בגבעתי בצבר, ככה הייתי בסדיר, ובמהלך הגלגולים התגלגלתי אחר כך והפכתי להיות גם רב של גדוד. ואני אגיד רק למי שלא מכיר בפודקאסט, אבל חלק מהתפקיד של הרבנות הצבאית לצערנו זה ההתעסקות עם חללים, בסדר? וההתעסקות הזאת עם חללים היא נקודה מאוד קריטית ונקודה מאוד מאוד חשובה. לצערנו, ב7 באוקטובר, כן, באותו יום שמחת תורה שנהרס לכולנו, הרבנות הצבאית וגם אני בתוכה היינו צריכים לטפל בהמון המון מקרים של חללים. אבל לבוא ולספר לילדים שלי עדיין לא יודעים מה עשיתי לגמרי. בסדר? כי לא רציתי לשרוד אותם ולא רציתי לפגוע להם בנשמה עדיין, הם עדיין יחסית רכים, הם עדיין בגילי היסודי, בטח הקטנים שגן מעון, אז אין מה לדבר. אבל המקום הזה של רגע, הם יודעים שאבא נמצא במערכת הצבא, ומבינים והם רואים את זה, והם גרים ביישוב שמבינים כמה המשמעות של הצבא, זה דבר גדול. אני חושב שזה נכנס, זה מחלחל, זה מגיע. מה גם שבתפקיד שלי כרב גדוד, אני לא מתעסק אך ורק בחללים. מתעסק המון המון ברוח, והמון המון בקודש, והמון המון בשבת, והמון המון בכשרות, ועריכת חופות. אני רק בגדוד שלי יצא לי ברוך השם, 6-7 חבר'ה לערוך להם את החופה. ללוות אותם, להדריך אותם, לפעמים גם זה עם הקלות, ולהכין אותם לקראת מה שנקרא, להתחתן כדת משה וישראל בצורה גבוהה. זה חלק מהתפקיד? בדרך כלל מתחתנים אחרי, לא? זה לא בדיוק חלק מהתפקיד. בעל הדרך? זה יותר, מבחינתי, אני תופס את התפקיד שלי כנקודת חיבור בין המילואים לאזרחי. אני לא מחתן אותם, עורך להם את החופה בצבאים, ממש לא. אני עושה את זה כאזרח. אבל מבחינתם, הם אומרים, רגע, מי זה הדמות הרבנית? הם לא מכירים. הם לא יודעים מה זה. ופתאום שפוגש אותם רגע, הם פוגשים איזה מישהו וואלה, הוא לא עם קרניים, הוא שמח, הוא יודע גם תורה, גם מוסר, גם פסיכולוגיה, יודע לחבר את זה לעולם הזוגיות, הוא יודע להביא לי כמה דברים פה, אז זה ממגנט, כי רגע, יש פה מישהו שיודע ורוצה לעזור לי, אז למה לא? אני חושב שהמקום הזה מבחינתי, זה אולי הנקודה הכי חשובה מבחינתי כרב גדוד, שהיכולת לחבר, אני אתן לך סיפור קטן, בסדר? מהזוג האחרון, או אחד לפניו שערכתי לו את החופה, זוג שיאמר רגע על הסוגריים, כן? זוג חילוני, בהגדרה. ואני לפעמים שואל את השאלה, רגע, לקראת אני יושב עם הזוג, ואיך היה ככה לקראת החתונה, ושואל אותם רגע, שואל גם איך היה לקראת המקווה, והכנות וכדומה, ושואל את זה בעדינות. ואמרה לי הכלה, ממש באמיתיות ככה, תדע לך שההליכה למקווה הייתה מבחינתי קטסטרופה, כי היה שם ככה וככה וככה, לא ניכנס לכל הסיפורים, אבל היחס היה לא נעים. והיא אמרה לי, זה שאנחנו יושבים עכשיו איתך, ואתה רגע מדבר איתנו על זה, ואתה רגע מרים לנו את המבט, מה זה מקווה, ואתה מרים לנו את המבט, מה זה זוגיות, ואתה מחבר לי רגע איך הטבילה במים, מחבר את זה לבעלי, זה משהו שהוא, אמרה לי, מבחינתי עשית לי פה תיקון לדבר הזה. ואני חושב שרגע אני מחבר את זה למקום של הצבאי, והאזרחי, והמילואים, זה נקודת המקום שלנו, אני חושב שכציבור דתי לאומי. איך אתה בא ומראה שאתה יכול לתפוס גם את נקודות המפתח האלה, לא רק להיות לוחם, שזה חשוב, וזה אדיר, ועשיתי את זה גם תקופות ארוכות, אבל לבוא ולהגיד, איך לוקחים את הקודש, איך שמים את הקודש לציבור הדתי לאומי, יש אמירה איך אנחנו עורכים את החתונות, איך לא רק מסמנים וי על הדבר הזה, לא רק מפקירים את העמדות האלה לאנשים אחרים, אנחנו רוצים להיכנס ולעשות את זה בצורה הטובה ביותר. אז זה ככה סביב המקום הזה. גם זה חלק מקדוש השם, כאילו גם כשאיך אתה מתנהל איתם ורואים מישהו דתי מתנהל ככה, לצערי אנחנו מספיק שומעים סיפורים על
דתי, חרדי, מישהו עם כיפה שהוא מתנהל בצורה אחרת, זה כאילו אומר, מה, זה מחזיק תורה? גם צריך לדעת איך, כאילו, כשנשים באים למקווה, איך להתייחס אליהם, איך באמת, כאילו, במיוחד שזה אנשים לחוקים, לדעת לקרב גם בצורה יותר, כאילו, נעימה, כי זה אנשים שהם לא מכירים, לא מגיעים מבית מדרש, או אפילו הגיעו מבית מדרש שלא עשה להם טוב, הרי יש דברים כאלה, זה קורה. לגמרי. אני אגיד ככה, אני חושב בוא נגיד את זה, נקדים במשפט. הנשיא לשעבר, רובי ריבלין, חילק את עם ישראל לארבעה שבטים, כן? הוא חילק את זה, יש נאום ארבעת השבטים קראו לזה, כן? החילונים, הדתיים, החרדים והערבים, בסדר? אלה ארבעה שבטים שאמר שהחברה הישראלית מהם בנויה. אני יכול לחלוק אם להכניס רגע את הערבים או לא כרגע, אבל בסדר, הם חלק מהסיפור הכללי פה. בואו נדבר רגע על הצד היהודי. הייתי שם פה, לדעתי, מוציא רגע את הערבים ומכניס את הציבור המסורתי. בסדר? הציבור המסורתי הוא נתח גדול בעם ישראל. יש את המסורתי הקלאסי, נקרא לזה המסורתי הספרדי, שיש לו איזה זיקה לבית אבא, ויש את המסורתי שהרבה מגיע, מה שדיברנו מקודם, מהדתל"שים. דתל"שים שלנו, שכאילו גדלו בתוך ציבור דתי-לאומי, ובחרו דרך אחרת. אבל הרבה פעמים הם מחוברים. הם לא רוצים את הכל, הם לא רוצים את כל מה שנקרא, את כל התפאורה ואת כל הזה, אבל כן חשוב להם מקווה, כן חשוב להם כשרות, כן חשוב להם השבת, כן חשוב להם הזיקה, המסורת היהודית חשובה להם. הם הרבה פעמים ישלחו לממדים ביסודי, שיהיה זה מה שנקרא את היידישקאי, ואחר כך בתיכון אולי הם יבחרו אחרת. אבל אני יכול להגיד לך, אני חוזר רגע לסיפור של החתונות, אז הנה, ניגש אליי לאחרונה, חתן מהגדוד, אמר לי, אני מתחתן בקרוב, אני רוצה שתערוך לי את החופה. הוא, אפשר להגיד, דתי חזר בשאלה, המשפחה חזרה בשאלה, ארוסתו אבל היא דתייה. יש פה מורכבות. אני חייבת לציין שזאת חברה שלי. להגיד את זה ככה, כן, אוף דה רקורד, אבל החלת המורכבות בציבור הישראלי, אני חושב שזה אולי משהו שהציונות הדתית מאוד מאוד טובה בו. אנחנו נלחמים ביחד, אנחנו עובדים ביחד, אנחנו עושים הכל ביחד, גרים ביחד. לצערנו, לפעמים במקומות של קודש, נתפס בציבור הכללי של, טוב, אז רק החרדים הם עורכים את החופות, או רק החרדים הם רציניים, או רק... ולא, גם לנו יש את זה, גם לנו יש רבנים, גם לנו יש ישיבות, גם לנו יש מדרשות. נכון שאולי אנחנו לא במסות שלהם, אולי אנחנו לא אבל כן, אני חושב שאם נסתכל רגע מה עבר הציבור הדתי-לאומי, ב-20, 30, 40 שנה האחרונות, זה עולם ומלואו. יצא לי לקרוא לאחרונה, אנחנו בדיוק, שבוע שעבר היה הזכרה של הרב, לא, שבוע בעצם, של הרב דרוקמן, הרב חיים דרוקמן. אפשר להגיד, מזקני הציונות הדתית, כן? וקראתי שהוא אמר את הנקודה הבאה, כשהוא היה צעיר יותר, הציבור הדתי-לאומי לא הייתה אף אחת, הוא אומר, אני לא זוכר, יכלתי אולי לספור על יד אחת, הוא אמר, את הנשים שהולכות עם כיסוי ראש. בסדר? והיום הציבור הדתי-לאומי נמצא במקום אחר לגמרי. עכשיו, עוד הפעם, כיסוי ראש זה לא הקנה מידה היחיד, בסדר? יש עוד הרבה דברים, אבל אחד הביטויים לזה, בסדר? עולם האברכים והאברכיות. לא היה. נכון, זה גם פחות מוכר. בציבור זה לא מוכר. אברך, מבחינתם זה רק חרדי וזה לכל החיים. זה לא מוכר בכלל, אני גם אשמח שהרב ידבר על זה כמה מילים. מה זה אברך בציונות דתית? כאילו, זה לא מוכר וזה לא מובן. אז סתם, אתם מספרים על הרב ניריה, כשהוא הקים את כפר הרועה, והוא רצה רבנים, שילמדו את החבר'ה, ישיבה תיכונית הראשונה שקמה, ולא היה בציבור הדתי-לאומי. הוא הלך והביא רבנים חרדים. בסדר? היום, ברוך השם, הציבור הדתי-לאומי בעולם הזה של בית המדרש ועולם המדרשות וכוללים, אפשר לראות את זה, אני עוד פעם, אני חוזר לנקודה שצריך גם להיכנס לפרופורציה. בא לי לבחינות של רבנות, אתה רואה, רוב הציבור הוא חרדי, בסדר? אבל זה הולך וגדל. זו תופעה שהולכת וגדלה, וברוך השם, הציבור הדתי-לאומי נותן פה פייט, ואני חושב שזה פייט בריא וטוב. שאם נסתכל רגע 10 שנים ו-12 שנים אחורה, ואיפה אנחנו נמצאים היום, כמות הכוללים של הציונות הדתית, וכמות הישיבות והאברכים והאברכיות, זה נהיה משהו שהוא ברור מאליו, כן? אני אספר ככה על המקום שלי, אני התחלתי כתלמיד ישיבה, האמת התחלתי במכינה בעצמונה, בסדר? זה לא ידעתי? באמת? לא ידעתי את זה בכלל. אז התחלתי במכינה בעצמונה, שמי שעזר, דחף אותנו להגיע למכינות, זה, אני למדתי באימל פאר בירושלים, ושם היו לנו מה שנקרא חצי סדרי בוקר כאלה עם ישיבת הר המור, והם חשפו אותנו ככה, עזרו לנו להגיע לישיבות ומכינות, ואני הגעתי למכינה בעצמונה. הייתי שם תקופה, חצי שנה, אצל הרב רפי פרץ, ולאחר מכן רציתי להוסיף עוד קומה, אז עברתי לשבי חברון לישיבה. ושם כשלמדתי בישיבה בשבי חברון, אמרתי, אני בא לכמה חודשים, לשנה ומתגייס,
ומשם, ברוך השם, זכיתי לשבת עד שיעור ד', להתגייס, כמו שהזכרתי, לגבעתי, ולחזור אחר כך לישיבה. אותו דבר, אמרתי, אני חוזר, בעזרת השם בונה בית, שנה סביב הישיבה, ככה אמרו לי, שנה ראשונה, לשבת וללמוד תורה. לא ידעתי שאורך השנה הראשונה זה ממגנט. ובטח שאתה נשוי, ובטח שיש איזה נחת ורוגע, ומשהו מתיישב שאתה נשוי בתוך בית שגדל על תורה, והתורה היא המקום המרכזי של הבית, אז מתוך שנה זה הפך להיות 6 שנים, בסדר? ואז שם גם נכנסו מבחנים לרבנות, בדיוק פתחו אצלנו כולל הלכה, נראו ראש הישיבה, ואחר כך עם הרב של ההלכה, הרב חננאל אתרוג, מורי ורבי, והרב מישאל רובין, אז נכנסנו למקום הזה, ואז רגע, אז אתה אומר לעצמך, ככה אני מפרש, ציונות הדתית היא לא רק חד-ממדית, היא רק לוחמים, היא רק משפטנים, יש שלבים גם. יש שלב שאתה יכול להיות לוחם בצבא, יש שלב שאתה יכול להיות רב בצבא, יש שלב שאני יכול להיות מורה, יש שלב שאני יכול להיות עורך דין, יש שלב היא מאפשרת לרגע תמיד לשאול את עצמי, מה עבודת השם שלי עכשיו נדרשת? איפה יש לי עכשיו תשוקה? איפה הפשן? לאן אני עכשיו אגיע עם כל העוצמה? ושם אני אופיע את זה. אבל מישהו יכול לשבת, לימוד תורה זה מטורף, זה עולם ומלואו, זה לא משהו שאי אפשר לסיים, זה תמיד נמשך. אז בן אדם יכול להרגיש כל הזמן שהוא נשאר, שהוא רוצה להמשיך להישאר בישיבה. כל הזמן, לא יודעת, 10 שנים, מתי? הוא מרגיש שלפעמים הם לא, יכול להיות בן אדם שלא יודע לקחת הפסקה מזה, להבין שנייה, אתה חייב לעבור לשלב הבא. כאילו, איך אתה חושב שאפשר לעשות שבן אדם ישים לב, כאילו, איך אפשר לשים לב מה עבודת השם שלי עכשיו? וואו. שאלת השאלות, שואלים אותה הרבה במדרשה גם. כי אולי כן, אולי אני צריכה עוד שנת מדרשה, אני נשארתי עוד שנה, נכון שאני עושה עוד דברים בחיים שלי וזה, אבל אני באתי ממקום שכבר עשיתי דברים, כבר הייתי סטודנטית, לא התחלתי ללמוד רק השנה, כבר הייתי סטודנטית. איך אבל אנשים שעוד לא עשו כלום, כי פתאום אתה יוצא ממקום מאוד נוח לעולם, שאזרחות זה לא דבר קל. אני אגע בזה בשתי נקודות. אני חושב שגם זה לחלק בין גברים לנשים, אני חושב. יש הבדל לדעתי סביב הנקודה הזאת, אני אשמח גם לשמוע מה את חושבת סביב זה. אני אגיד ככה, קודם כל, יכול להיות שיש אנשים גברים, בסדר? אפשר להגיד זה אולי גם אנשים, בסדר? אבל שיכול להיות שהמשימה שלהם, עבודת השם שלהם, היא לשבת בבית המדרש כל הזמן. כל החיים? כל החיים. הם יקימו... בתור ציונות דתית מאמינים בזה? עבודת השם שלהם היא להיות אברכים, עבודת השם להיות רמים, עבודת השם להיות הדיינים הבאים, עבודת השם שלהם להיות, בסדר? אבל להוביל למשהו מסוים ולא להיות רק לומדים. יכול להיות, יכול להיות. רק לומדים? לא, יכול להיות שגם לומדים, כי יש ערך גם לפוטנציאל בסוף, עכשיו יש חבורה של לימוד, בסוף, כן, יצא משם גם משהו, אולי מישהו שגם יורה הוראה, בסדר, כמו שנקרא. אבל גם יש ערך לעצם לימוד התורה, שיש עכשיו כולל שלומד של ציונות דתית. והשאלה אם כדי להוביל למשהו, או בעצם לימודו? לא. כי עצם לימודו? עצם הלימוד, עצם לימוד תורה מצד עצמו. אנחנו מכניסים רוח של קדושה, רוח של אמונה, לתוך עם ישראל. המציאות משתנה בזה שאני לומד עכשיו תורה. בדיוק כמו שגם הזכרתי מקודם, כשאני בונה את ארץ ישראל. או בדיוק כמו שאני עכשיו מקרב את האדם, שאין לו שום קשר ליהדות, ועכשיו אומר לעצמו, וואלה, אפשר גם להתקרב, אפשר גם להתחתן, אפשר לעשות כל הדברים דרך העולם היהודי, זה בדיוק אותו דבר. אבל זה קצת כמו גישה חרדית, בוא נלמד וזהו. לא אמרתי, זה נקודת ההבדל, לא אמרתי שכל הציבור החרדי, הציבור הדתי-לאומי צריך להיות כזה. פה יש לנו נקודת ממשק עם הציבור החרדי, כן, מי שבנוי לזה, מי שמבחינתו, בסדר, ופה מתחבר לאמר, איך אני יודעת מה עבודת השם שלי? התשוקה. אם את באה באש בעיניים למדרשה, אם את באה באש בעיניים לישיבה, זה המקום שלך. שם את צריכה להיות, בסדר? זוכר את השם שלה, באחת מהרבניות במדרשת הרובע, זכור לי שישבה המון שנים בבית המדרש, בסדר? זה משהו שאני קצת מבקע עליו, מרגע שהתחלתי להיכנס לעולם המדרשות, להכיר את זה, שחסר לנו רבניות. רבניות, מה שנקרא שמרניות, רבניות, אני יכול להביא את המקום שלי כרב, אבל בסוף זה עולם גברי גם. אני רוצה שמישהי שהיא ישבה בבית המדרש, ישבה ולמדה, עכשיו הרבה פעמים זה קשה, זה מורכב, כי זה הילדים והגידול של הילדים והרבה דבר נכון, זה אחרת. ואחרת, בסדר, אבל מצד שני, כן יש פה אמירה שצריכה לצאת גם אמירה של בית מדרש, בסדר? אמירה של בית מדרש נשי. ואם זה המקום שלה להצמיח תלמידות, בסדר? אז מצוין. אני חושב שאיפה תהיה האינדיקציה? התשוקה. בסדר? אנחנו נמצאים בדור שיש לנו כל כך הרבה מגוון. אפשר לעשות כל כך הרבה דברים. זה לא דור של פעם, לא יודע מה, הדור של ההורים, בחרת להיות עובדת מדינה, 30-40 שנה את שמה, כן? בחרת להיות מורה, עד הפנסיה את נמצאת שמה. לא.
יכלת להיות 5-6 שנים במקום הזה, אחרי 5 שנים לעבור, אחרי 2 לעבור מקום. יש לך תשוקה למשהו? תעשי את זה. רק אני כל הזמן מנסה להעלות את הנקודה הזאת, גם את עולם הקודש, את עולם התורה. אם עכשיו מישהי יש לה, ואני חושב שזה צריך להיות כאמירה, אם אנחנו עכשיו יש לנו, בוא ניקח את המדרשה, בסדר? 80-90 בנות במחזור. לדעתי, צריכה לצאת מפה רבנית, בסדר? יצאו מפה משפטניות, ויצאו מפה עורכות דין, ויצאו מפה כלכלניות, ויצאו מפה אחיות ובחינוך. אבל שמישהי אחת, בממוצע, אני אומר סטטיסטית, אני לא אומר למי להיות, כן? אבל מישהי שמבחינת תגיד, אני רוצה להרים את הדור הבא של המדרשות. אני רוצה לקחת את זה קומה נוספת, בסדר? זה משפטים שהרבה לפעמים אנחנו לא שומעים אותם, כי רגע, אנחנו כל כך מקדשים את החול, מה אם לקדש את הקודש? מה אם לתת בתוך הקודש אנשים של ציונות דתית? אנשים שמחוברים לתורה של הרב קוק מצד אחד, מצד שני עולם החול, אנחנו נמצאים פה ולא מתכופפים, אלא עושים את זה בצורה טובה ומהותית. אם כבר דיברנו על זה, מרגיש לי שדווקא הרבה מהציונים דתיים הולכים לעולם החינוך, ופחות נמצאים בעולם התקשורת, פוליטיקה, רפואה, זה כאילו להישאר באזור הנוחות שאנחנו בנינו לעצמנו, מה, כאילו, איך באמת, כאילו, למה אנחנו דווקא בחינוך? איך זה בכלל הופיע והגיע? וואו, טוב, את נכנסת פה, מה שנקרא, מתפרצת לדלת פתוחה. זה נקרא, כשאני הייתי, מה שנקרא, בגילאים שלכם, אז זה נשמע עכשיו מה זה מבוגר. אבל כשאני הייתי יותר צעיר, אז תמיד אמרו את המשפטים, לכו לצבא ולכו לעולם החינוך. בסדר? צבא זה ברור, ביטחון ישראל, האומה, זה ודאי שקיים, וחינוך זה מה שנקרא הקווים הארוכים. עם ישראל זקוק למחנכים, וזה גם יש איזה ממשק טבעי בין בית המדרש לחינוך, זה כאילו, זה מגיע אחד מתוך השני. אבל מה שלא לימדו אותנו, לא לימדו אותנו מה מדינת ישראל עדיין זקוקה לה. בסדר? אני חושב שהיום מדינת ישראל נמצאת באיזה התנגשות של, נגיד ככה, התנגשות טקטונית, כן? בין שני גורמים, בין איפה העם נמצא, אני חושב, לבין האליטה, בסדר? האליטה של עם ישראל, הרגשנו אותה באופן מאוד מאוד חריף ברפורמה המשפטית. אני חושב שאני אומר את זה על עצמי, אף אחד, גם אני לא ידעתי עד כמה זה חריף, עד כמה זה חשוב. אני אולי אסביר רגע למה אני מתכוון. אפשר להגיד שאנחנו הרבה שנים הצבענו ימין, נקרא לזה, ולא קיבלנו באמת את ההתנהלות של הימין. הצבענו ימין וקיבלנו שמאל, אפשר להגיד את זה ככה. ולא הבנו עד כמה, נקרא לזה, היום קוראים לזה דיפ סטייט, בסדר? אבל כל שלטון הפקידים, כל המערכות, עד כמה הם חזקות במדינה, ועד כמה נבחרי הציבור שלנו הם חלשים. אתה רוצה להרים איזה רפורמה, אתה רוצה לעשות איזה משהו, פשוט פוגעים לך בכל דבר. אני מדבר כמובן על בגץ, ברור, נראה לי כל בר דעת יודע על את הכוח המופרץ שיש שלהם, בסדר? אספר סיפור קטן, בסדר? שהרבה לא יודעים שזה קשור לבגץ, אבל טלי חתואל, שם יקום דמה, עם 5 ילדיה, שעוד בגוש קטיף, שנסעה, בסדר, על הציר כיסופים, אותם רצחים מתועבים, הג'יהאד או החמאס, אני כבר לא זוכר, חיסלו אותה, בסדר? ואת הילדים, ולא רק זה, עשו גם וידוי הריגה. ומאיפה הם יצאו? הם יצאו מאחד הבניינים, המבנים שהיו סמוכים לציר. הרבה לא יודעים להגיד, לא יודעים את ההקשר, שהצבא מראש ביקש להרוס את הבתים האלה. אבל מי התנגד? הבג"ץ. ואפשר להביא עוד עשרות מקרים, לא ניכנס לזה כי נראה לי זה פודקאסט בפני עצמו, אבל שהבג"ץ או המערכת המשפטית כובלת את הידיים של חיילי צה"ל, ואני יכול להסביר את זה, אבל זה נראה לי ארוך מדי. אז המקום הזה של הבג"ץ, התקשורת. מי אמר לנו פעם ללכת לתקשורת? כאילו, אולי היה אורי אורבך שאמר הטובים לתקשורת וכדומה, אולי, אבל זה היה יותר נראה לי בזלזול שחשבו על זה. תקשורת קובעת סדר יום. תקשורת קובעת מה זה סערה ציבורית, כן? פולו-אפ. תקשורת מכניסה פושים, תקשורת קובעת על מה נדבר היום, על מה נדבר מחר. ועדות חוץ פרלמנטריות, דברים שלא הכרנו אותם. מה המשמעות של זה? גם מושגים שאנחנו לא מכירים, אנחנו לא שם. זה מושגים. אני אגיד רגע בסוגריים, אצלנו במדרשה הקדשנו לזה שנה שעברה שיעור שלם להכיר... אוי, חסר השיעור. חסר מאוד. אז זה באמת להכיר את מוקדי הכוח. כשאני הייתי ילד, מי ידע מה זה יועמשית? מי ידע מה זה פרקליט? מי ידע מה הקשר בין השתיים? והיום אנחנו מבינים ששם נמצאים מוקדי הכוח שלנו. גם חלק לדעתי מהעבודה שלנו, זה לדעת מה קורה לך במדינה, מה קורה, אתה לא חי פה סתם. אני אגיד ככה, מה שקרה בעצם לציבור הימני, לציבור הדתי-לאומי, פה אני רוצה רגע לצאת יותר גדול, זה ציבור האמוני, מסורתי, ספרדי, בסדר, שסניקי, לא הבינו שמתנהל פה משחק של 1-0, אנחנו בכלל לא על המגרש, כן, יש ביטוי כזה לשחק מול שער ריק. אנחנו בכלל לא משחקים. לא שיחקנו.
כן בטוחים שבחרנו, המפה ירדה, השמאל ירד ועלה עכשיו הימין, בסדר? בתקופה של בגין, ב-76 אם אני לא טועה, ומה קורה הלאה? איפה כל השאר? וואו. אז אני חושב שמשם מתחיל הבלגן הזה. משם מתחיל המקום שכבר 20-30 שנה, 40 שנה תכף שהימין בשלטון, רק הוא לא שיחק את המשחק, הוא לא הבין שמוקדי הכוח לאט לאט עוברים למקומות שהם לא אצל נבחרי הכנסת, בסדר? אפשר להזכיר את אהרון ברק וכל המהפכה השיפוטית שלו, כבוד האדם וחירותו, וכו' וכו' וכו'. אבל בסוף, אם אנחנו לא נלמד את זה, ולא נבין מה אנחנו צריכים לעשות, ואם בעבר, כמו שאמרתי, היינו רק לצבא ולחינוך, היום צריך את המקומות האלה. ובוא אני גם רוצה לתת את התיקון, כן? לא רק להסתכל, סיימתי ספר לאחרונה של ארז תדמור, שהוא, לדעתי, אחד האנשים באמת נקיים מבחינה תודעתית, בסדר? והוא כתב את זה ב-2017. היום אנחנו 9 שנים, עוד מעד 10 שנים כמעט אחרי הדבר הזה, והוא כל כך מנתח את כל הבעיות, וגם דברים שהוא אמר לעצמו בספר, היום כבר קורים, בסדר? אם זה הסיפור של הרפורמה המשפטית, שאני מאמין שבסוף היא תקרה. בדיבור, באחווה וביחד, וזה בסוף יקרה, כי אין מה לעשות. בנעימות. מה זה? בנעימות. זה יקרה בנעימות, זה יקרה, אבל בסוף אי אפשר שעל כל מהלך שהימין רוצה להרים פה במדינה, ישר שורפים את זה. אני חושב שגם הבינו את זה אחרי מה שקרה עם הסיפור של הרפורמה, שלאן זה הידרדרנו והמלחמה וכדומה. אז זה הולך למקום הזה. 2 ערוץ תקשורת, בעבר לא היה. מה שעשה ערוץ 14, בעיניי זה משהו שהוא מדהים. קודם כל הוא נתן פה ומענה לאנשים לבוא ולדבר. כל המחנה האמוני קודם כל חיבר אותו. כן? לא רק להגיד כל הזמן מה אנחנו לא. אנחנו לא חרדים, אנחנו לא ליכודניקים, אנחנו לא ציונות דתית. אלא בואו נראה את המאחד. אבל אתה חושב שערוץ 14 הוא ייצוג נכון ואמיתי לנו? אני חושב שהוא עושה 2 דברים. אחד, קודם כל, הוא נותן הרבה שם שמיים ברבים. אם זה הדלקת נרות, אם זה ברכות, אם זה להנחיח את הקדוש ברוך הוא, כן? סתם דברים שאני בתור ילד לא חשבתי שצריך להיות בסד, בראשי תיבות, בשם השם נעשה ונצליח בפריים טיים. כי לא התרגלתי, אפילו לא חשבתי על זה. בסדר? או הדלקת נרות. כי התרגלנו למשהו מסוים. בדיוק, התרגלנו למשהו מסוים. אז קודם כל, ערוץ 14 בעבר גם מראה את המקום התורני הזה. דבר שני, אם ניקח רגע את הסיפור של המלחמה, אני אישית חושב שאם לא היה ערוץ 14, המלחמה מזמן הייתה נגמרת, הממשלה מזמן הייתה נופלת, והיינו מסיימים את זה בתבוסה. בסדר? אתן לך ראיה פשוטה, כשמנחם בגין היה בשלטון, בסדר? זו טענה שטוענת אותה נווה דרומי, ברגע שהימין עלה לשלטון, זאת אומרת, עד שהימין עלה לשלטון, היה קונצנזוס, במלחמות אנחנו תמיד ביחד. יש מחלוקות, ימין, שמאל וכדומה, אבל כשיש מלחמה, 6 הימים, אחדות. אנחנו ביחד. או אחידות. מתי התחיל השלב הזה שאנחנו כאילו... יש פה נפרדות. שטוב. ברגע שהימין התחיל לצאת למלחמות, וזה התחיל בלבנון הראשונה, נמשך עד ימינו אנו, בלבנון הראשונה מנחם בגין, איך הוא סיים את הקדנציה שלו? באיזה משפט? איני יכול עוד. אני חושב שהיום נתניהו כראש ממשלה, ברור שיש לו דברים שזה רק שלו. זה באמת, זכינו גם סייעתא דשמיא שזה ראש הממשלה, אבל יש לנו המון המון דברים שזה בזכות העם. שהעם מיוצג בתקשורת, שהתקשורת מייצגת את הקול הזה, וגם נבחרי הציבור מקבלים את הכוח. שיש גם על מי לסמוך פתאום. בדיוק, זה לא קורה לבד. וזה משהו שמשתנה. זה משהו שמשתנה וקורא מאור וגידים, ופה אני אומר, זה לא רק הציונות הדתית. זה ציונות הדתית, אולי... בוא נחבר את זה למשהו אחר. בכל הגוונים שלה. זה גם... לציונות הדתית לפעמים יש איזה, נקרא לזה איזה באג. בסדר? באג שמונע ממנה להתקדם קדימה. מונע ממנה לבנות את הקומה החדשה, ולפעמים זה מגיע דווקא מהציבור, נקרא לזה הרחב יותר, או מי שהיה דתי והיה חילוני וחזר בתשובה, ודווקא הוא לא חזר לעולם החרדי, הוא חזר דווקא לאיפה? לציונות הדתית. ופה אני יכול לחשוב על הרב יגאל לוינשטיין, בסדר? או על הדס לוינשטיין, בסדר? או על אמיר דולטל מהפודקאסטים של על המשמעות, כן? מסוללים דרך, כן? חבר'ה שהם באו וחזרו בתשובה, בסדר? שי קלח, בסדר? שיש לו של הטייסים, חבר'ה שחזרו בתשובה, ואומרים, רגע, אנחנו לא מתקפלים. אנחנו לא מורידים את האף בפני האליטה הישנה, וזה משהו שקורה הרבה פעמים לציונות הדתית, שבתוך כל הבליל הזה של תורה, ארץ ועם, יש איזו הרגשה של נחיתות. נחיתות מול החילוני, נחיתות מול האליטה, נחיתות מול בג"ץ, נחיתות מול בתי המשפט, נחיתות... יש לנו סי, יש לנו אמירה, אל תתביישו להגיד אותם. אני חושב שהרב יגאל לוינשטיין בעיניי הוא מדהים. דוגמה מטורפת. הוא מרים את זה, וזה גם כל התגובות. ויש מה להגיד, יש בכל...
אני חוזר רגע למסגור. אנחנו מפחדים להגיד לפעמים. בדיוק. המסגור התקשורתי של ערוצי התקשורת. אי אפשר לפתוח, דיברתם קודם על המלחמה, בסדר? אבל קחי סוגיות יותר מורכבות, להט"ב. אי אפשר לדבר על זה. למה? כי החליטו שלא מדברים על זה, כי עושים טרור תקשורתי. בסדר? מי אמר שהוא לא עושה את זה? הרב יגאל לוינשטיין. נכון. כי הוא לא מתקפל. אז הוא חוטף המון אש. כאילו, צריך גם להסתכל על האידיאולוגיה שלנו, על הדרך השם שלנו, ולא... כאילו, אנחנו מקבלים את האנשים, אנחנו לא מקבלים, צריך להבין שאנחנו לא מקבלים את ההלך כביכול שהם מוסיפים, שהם מביאים איתם, אבל אין לי בעיה בן אדם, כאילו, לפעמים אנחנו חושבים שאנחנו פוסלים את הבן אדם וזהו, וזה דרך לא נכונה. על לפסול את הבן אדם בגלל משהו, אני לא יודעת מה עובר עליו, לא יודעת עם מה הוא מתמודד, גם השמאל. כאילו, עם כמה שיש לנו התנגדויות, ואני לא מסכימה בכלל עם הדברים שהם אומרים, קודם כל הוא יהודי. כאילו, צריך להסתכל על זה, וזה משהו לפעמים שאנחנו באים לתקוף, או לא לתקוף, באים להתווכח, מבחינתם זהו, פסלתי אותם, ואז אפילו שומעים אותי, כי מבחינתם, אני שונאת אותם וזהו. גם להפך, כן, זה קורה גם הפוך, אנחנו גם לא שומעים לפעמים ככה. פה חשוב רגע להגיד רגע את השיטה, שיטת הרב קוק זה לא לבוא ולהגיד, אנחנו עושים את זה ברציעה ובכוח, ממש לא. בוויכוח, בדיון, בדיבור, בהסכמה. אני רוצה שאדם יניח תפילין, לא כי הוא עושה לי טובה, או שהוא ישמור את השבת, או שהיא תלך למקווה ותשמור את טהרת המשפחה, לא כי אני מחייב אותה. זה כמו שתופסים שהאמונה היא רק של דתיים. בדיוק, אני רוצה שזה יהיה שאלה. אנחנו נדון על זה, נתווכח על זה, אני אפתח את זה, רבנות נגישה, וינכיח את היהדות, כדי שזה, בסוף אדם יבחר מעצמו. ואני רגע הולך שלב אחד לפני. נוצר מצב שאפילו דיון לא מתקיים. כי היום צד אחד תפס כוח ושליטה, ולא מאפשר להגיד מילה. ברגע שאת באה להגיד איזה משהו, אז ישר ממתגים אותך, וישר לא דנים עכשיו לגופו של עניין, אלא לגופו של אדם, כמו שאמרת, ולא נכנסים כאילו בואו רגע נשמע את הטענה. בסדר? אני חושב שגם לציבור החילוני, וגם לציבור החרדי, יש להם, אני מאמין חשוב. צריך לשמוע אותו, צריך להתווכח איתו, צריך לדון איתו, אבל אי אפשר להיות מצב שאנחנו לא מדברים. בסדר? ופה אני חושב נחזור לשיטת הבן גוריון, שנכניס את כולם למדינה אחת, ונעשה פה איזו דייסה שלמה, וכולם יצא פה צבר ישראלי מותם. לא. כל אחד יהיה בשבט שלו, כל אחד יהיה במקום שלו, חילוני יהיה חילוני, חרדי יהיה חרדי, דתי יהיה דתי, והמסורתי יהיה מסורתי, ונקיים בינינו קשרי הדדיות וגומלין. זאת אומרת, אני כן יחשוף את זה, ושידבר עם אנשים, אבל ממש לא במקום של כפייה, זה במקום של בוא תיחשף, בוא תכיר, לצערנו, היום הרבה פעמים אין דיבור, וזה מה שפתחתי בהתחלה עם הפודקאסטים. כמו אחים, אנחנו רבים כמו אחים, גם ככה בבית, כאילו, זה אותו דבר, פשוט אני זוכרת, כשזה אח שלי מדם, אני זוכרת שזה, ולצערי, שהוא אח שלי, אבל לצערי בציבור זה לא קורה, אני לא זוכרת, שאני לפעמים שוכחת. אז אני אגיד ככה, אני חושב שיש הבדל בין מה מראים בתקשורת, מה מראים הרשתות החברתיות, לבין מה קורה בשטח. לדבר על המילואים זה קל. במילואים אנחנו כאיש אחד בלב אחד, ואנחנו אחד בשביל השני, ואחד שומר בשביל השני, ואחד נכנס ויוצא, והוא צריך לצאת לאשתו והילדים, זה ברור. אבל אני חושב שזה נכון גם בחיי היום-יום. אנחנו לא טורפים אחד לשני, אנחנו חיים בסבבה. אנחנו בסדר אחד עם השני, חיים בקניות, עובדים אחד עם השני, גרים זה לצד זה, בסדר? יש אינטרס, ואני פה לא תומן את הראש בחול, יש אינטרס לגורמים מסוימים, לגרום לנו לתסיסה. וטוב להם כמה שיותר בדיוק, שיש את הוויכוחים האלה, ואני חושב רגע, זה שאנחנו באים ורוצים רגע להגיד את האני מאמין שלי, זה לא אומר שזה שאני חולק על בן אדם, או חולק על שיטת עולם מסוימת, זה אומר שאני מבטל אותו, זאת אומרת שאני לא נותן לו את המקום שלו, אבל לא יכול להיות שלא ייתנו לי לדבר, כל דבר שאני רוצה לומר, ישר יסתמו לי את הפה, ויגידו חשוך, ולא יאפשרו את זה, ואני חושב שאם אני חוזר רגע לנקודת הנחיתות של הציבור הדתי-לאומי, מפחדים שיהיה פה איזה, שימסגרו אותו, יגידו לו את המילה הזאת, כן? וזה אני חושב שמה שהכניסו כל החבורה שהזכרתי מקודם, מהרב יגאל ושאר האנשים היקרים, שלא להתבייש. לא להתבייש, להיות אדם חירותי, לברר את הדברים בבית המדרש, ללמוד עליהם, להכיר אותם, ולהוציא את התורה לרשות הרבים. לא לפחד. לא לפחד להוציא את התורה לרשות הרבים. בסדר? זה משהו סתם, אני חושב, תוך כדי אני מדבר איתך ועולה לי פרצופו של הרב שמואל אליהו. כל כך לבבי, כל כך נעים, כל כך נחמד, אבל הוא לא מתכופף. הוא אומר את האמת, לתורה. עכשיו, תורה מונחת בקרן זווית. כל הרוצה יבוא ויטול. כאילו, לא מחייבים אף אחד לעשות שום דבר, אבל בואו תיתנו להציג את התורה, תכירו את התורה, ומכאן כל אחד יבחר. ופה אני חושב זה עניין של תורה, בחירה חופשית.
ופה אני חושב שבארבע שבטים שדיברנו עליהם, יש את השבט החמישי, השבט המסורתי, שיש לך לא מעט מעם ישראל כאלה, שהם רוצים את זה. עכשיו, אם ניקח את הדתומטר, אז כל אחד נמצא על המקום שלו, בסדר? מי יותר קידוש, שבת, תפילין, טהרת המשפחה. אבל אנחנו מדינה יהודית, אני חושב, צריכים להיות המדינה היהודית בממד הציבורי. כל אחד בפרטי שלו, יעשה מה שהוא רוצה, אף אחד לא ייכנס אותו לדלת אמות שלו. בסדר? אנחנו נמצאים במדינה דמוקרטית ויהודית, במאה ה-21, אנחנו לא רוצים לחזור למשטרים אפלים או דברים שיש לנו בזה. אני חושב שהרבה פעמים ששומרים עולם דתי, חושבים על מה קורה באיראן, או מה קורה בתימן, או מה קורה בזה. ולא מבינים שליהדות יש אמירה אחרת, אמירה לבבית, אמירה מקרבת, אמירה טובה. היא לא נשארה במאה הרביעית חמישית, היא מתקדמת. בסדר? ויש דברים שמתקדמים איתה. וזה צריך להיכנס לבית המדרש ולהתחיל לברר כל סוגיה וסוגיה. נכון. חייבת לציין שאחד הגורמים שגרמו לי לעשות את הפודקאסט, אני זוכרת ששמעתי אחד מהפודקאסטים שהרב שלח אחרי שיעור אחד, והוא היה אומר, אחד הרבנים שם אמר, צאו ותמלאו את הארץ תורה. כאילו, צאו תעשו את זה, כאילו, אל תשמרו את זה רק בבית מדרש, רק בספר, צאו תדברו תורה. כאילו, אני לא יודעת מה זה יעשה לאנשים, אבל זה שאני מדברת את זה, זה כבר, אנשים רואים, אם אני מסתכלת על התורה שלי בצורה חיובית, בצורה שמשמחת אותי, בצורה שטוב לי, זה כבר יחסי ציבור לקדוש ברוך הוא לכל דבר. ולפעמים אנחנו לא עושים את זה, אנחנו כאילו, אני חושבת שהתורה לפעמים נתקעת בבית מדרש, אנחנו לא יודעים להוציא אותה. איך אני יכולה באמת להוציא את התורה בצורה נעימה? כאילו, להוציא את התורה מהבית מדרש בצורה נעימה לציבור. אז הנה, קודם כל זה הפודקאסט שלך. כבר יוצא לציבור, זה דבר ראשון. בעזרת השם. דבר שני, אני חושב אני הייתי מסתכל על זה קצת אחרת. תבחרי את הנתיב שלך בחיים, איפה את רוצה, מה שאמרנו קודם, התשוקה, עבודת השם שלי בחיים, ושמה אני אוציא את התורה שלי. זה לא משנה במקום הזה אם אני מחנכת בבית ספר, או בגן ילדים, או אני אחות בסורוקה, שזה אולי דברים שיותר קל לראות את עבודת השם פה, לבין אני עכשיו נמצאת בשירות הציבורי. אני עורכת דין, או בכלכלה, או בכל דבר אחר. שמה אני אהיה חייכנית, אני אהיה טובה, אני אהיה לבבית, אני אעזור, אני אהיה גם מקצועית. כי אני רוצה להתקדם במקצוע שלי, כי אם אני אהיה עורך דין טוב, אז אני אצליח שם. אם אני אהיה שופט טוב, אם אני אהיה בתקשורת, אני אעשה את זה בצורה הכי מקצועית שיש, ואז ממילא גם יראו שלאדם הזה גם יש את הסל הערכים שלו, שהוא מביא איתו. לא צריך מה שנקרא לדחוף את זה רק תמיד בכוח. אני חושב שזה דברים שקורים מאליו. בסדר? תן דוגמה על ראש השב"כ הנוכחי, דוד זיני, בסדר? הוא אדם דתי, לא יודע, 18 ילדים, וגדל בעלי וכדומה, אבל הוא אדם מקצועי. הוא נבחר לתפקיד שלו לא כי הוא דתי, אלא הוא נבחר כי הוא מקצועי, ובתוך זה יש גם את סל הערכים, שיש לו ערכים שהוא מושרש ומחובר פה לארץ ישראל. קחי את המקום שלך, כל אחד ייקח את המקום שלו, שהוא בוחר, שמתאים לו. ביררתי, זה המקום שלי, כמו שאמרתי קודם, בשלב הזה בחיים אני נמצא פה, אולי השלב הבא אני אהיה במקום אחר בחיים, אבל במקום הזה אני אעבוד את הקדוש ברוך הוא, ושם דרך המקום הזה זה גם יאיר לציבור. איך דיברנו על חינוך, וזה מקומות שאנחנו יותר רואים דתיים, איך אני באמת מקדשת מקומות שהם יותר חומריים, בוא נגיד המדיה החברתית, התקשורת, זה מקומות שהם לא כאלה מקובלים בציבור. כשאני אומרת שאני יוצרת תוכן, זה לא הדבר הכי נעים לשמוע לדעתי, כאילו זה לא מקובל בציבור שלנו. וואו. כאילו מבחינתם זה מקום מאוד מאוד חומרי, אל תיכנסי, אל תדרכי. אז אני חושב פה אולי רגע צריך להכניס רגע הבנה. יש קודש, יש חול ויש תומה. 3 מדרגות, בסדר? תומה זה באמת דברים בעייתיים. לתומה, לשם האדם לא רוצה, בסדר? אני אקח את זה לשלב של דייטים, אם אדם יציעו לו עכשיו מישהי שעוסקת בדברים של תומה, אז הוא לא הולך לזה. אבל אם מישהי שעוסקת בחול, בסדר? המטרה שלנו, כמו שאמרנו מקודם, זה לקדש את החול, לחבר את החול, להרים את החול, למקור הקודש. וזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אני חושב שבטח בעולם של מדיה חברתית, אם יש קול שהוא קול תורני, קול שהוא מחובר לזהות היהודית, שכרו גדול מאוד. זה להוציא את התורה לרשות הרבים. זה לא פחות, אני חושב, מאדם עכשיו שמחנך או כל דבר אחר שעושה. בסדר? את נותנת פה, אני חושב, לדעתי, לא הייתי שם, אבל המקום הזה של רגע להתאים את הרשתות החברתיות, או כל יצירת תוכן אחרת, או כל דבר אחר, זה לבוא ולהעלות את זה למקום הרבה יותר גבוה, הרבה יותר טוב, ולראות שלבית המדרש יש אמירה גם במקום הזה, כי אם בעבר זה היה עיתונים, וקולמוסים, וכל דבר, ואיגרות כאלה, היום זה דרך הרשתות החברתיות. זה בסדר גמור, זה לא פסול, זה חלק מהשיטה. אני יכולה להגיד שזה באמת מקום קצת, הוא קצת קשה, קצת מורכב, את מלא, קודם כל מלא זמן במסך, מלא זמן גוללת וזה, אבל איך אפשר, כאילו, מה ההמלצה של הרב, לכל דבר שהוא יותר בעייתי ופחות כמו ללמד עכשיו בבית ספר דתי,
איך אפשר לגשת לדבר הזה ממקום שהוא יותר טוב, מקום שהוא יותר מבוסס, כאילו, שאני לא אעשה טעויות. גם אם אני אעשה טעויות, איך כאילו להתמודד עם הקשיים שם? מה אני אמורה לעשות? כאילו, אם זה ללמוד תורה יותר, איך... אז קודם כל, טעויות זה חלק מהמשחק. דווקא בתוך הטעויות אנחנו לומדים הכי טוב, ואיפה שתיתי, מקווה שתיתי כמה שפחות, אבל דווקא איפה שתיתי, זה ייחרט לך טוב בנפש, ומשם תתרוממי. דבר שני, אני חושב שככל, בשיטה שלי, ככל שאני נמצא יותר בעולם החול, אני רוצה לתת אחיזה בעולם הקודש. כי כשנמצא במערכות כלליות כמו צבא, ביטחון, רפואה, חינוך, בסדר? כשנמצא בדברים האלה, נמצא בזה משהו כללי כזה, וגם אם אני הכי לא, אני מרגיש את זה, בסדר? אני מרגיש שאני אוחז במשהו גדול. אבל כשנמצא יותר ויותר בעולם חול, שהוא מנותק, נקרא לזה, מכלל ישראל או מדברים כאלה, יותר הייתי שם אחיזה בקודש. רוצה לומר, חיבור לתלמידי חכמים או תלמידות חכמות, חיבור לבית המדרש, חיבור לחברות שמקרבות אותי אל התורה, בסדר? זאת אומרת, לא רק אני לבד, אלא עשה לך רב וקנה לך חבר. שתי כלים, אני חושב שאיתם אפשר לצמוח לכל החיים. רב, רבנית, אבא, מישהו דמות בוגרת מעליי, שיודעת רגע להרים לי את המבט, תמיד טוב שיהיה לי. ואם דמות תורנית, כל שכן. והחבר, החברה, מישהי שהיא בלבל שלי, שאני יכולה לפתוח איתה מה שאני לא אפתח עם מישהו אחר, או לחילופין, היא נמצאת איתי במה שנקרא בוויכוחים, היא נמצאת איתי באותו, היא יודעת, היא מבינה מה זה, היא יודעת מה זה אקדמיה, היא יודעת עכשיו מה זה זה, היא יודעת, איתה, וכשאני נמצאת איתה, ויכולה לדבר איתה, אז אני יכולה למצוא את הפתרונות, בסדר? אז עשה לך רב וקנה לך חבר, שתי כוחות חיים, שני כלים, שדרכם אפשר להתרומם. אוקיי, יש שיח שהוא תמידי, שבציבור שהצבא מדרדר. תמיד, זה משהו, בתור אחד שהיה גם חייל בעצמו, בתור אחד שעושה מילואים, בתור אחד שהוא רב גדוד, זה משהו שאתה רואה בשטח, או משהו שאתה חווית בתור חייל כשהיית בעצמך? אני אגיד ככה, הצבא הוא לא מדרדר. הצבא הוא סך הכל מראה, בסדר? כמו שהעולם המעשי, העולם החול, הוא מראה. אם היית כל היום עד עכשיו במה שנקרא בעולם עטוף כזה בצמר של הציונות הדתית, והיית במסגרות של האולפנות וישיבות, ואפילו ישיבות הסדר, וכל פעם דאגו לך, אז יכול להיות שיהיה איזה נפילה בצבא. אבל הצבא בסך הכל משקף את רמת הרוחניות שאליה הגעת, בסדר? כשהיית במסגרות סגורות פחות נחשפת אליהם, עכשיו שאת מגיעה למקומות אחרים, בסדר? ונגלה סוד, לא כל החיים יעטפו אותנו. אז שהייתי בישיבה, ושהייתי במכינה, ושהייתי באולפנה, אז היו סביבי. אבל העולם הוא כזה. סוד, יש חילונים. יש עולם של חול. זה קיים, זה נמצא. הוא סך הכל שם לי מראה. אגב, כמו שאשתי, והילדים שלי שמים לי מראה, ביחס לאידיאלים שלי, הזכרת מקודם את המילואים. לא אגיד הרבה, אבל יש אנשים וואלה, להגיע ל-300 ו-400 ימי מילואים, זה בוחן את הערכים שלך. מבחינתך הצבא זה צבא קודש, מבחינתך את עושה פה מצווה, אז זה תקף ל-30 יום מילואים בשנה. זה תקף ל-300, זה תקף ל-400, זה תקף לסבב שישי. עכשיו, אני שם רגע בצד את כל האתגרים. ברור שיש אתגרים, אבל אני יודע, פרשת השבוע שלנו, הנני לשון ענווה, הנני לשון זריזות. שיקראו לי, אני אבוא. כי יש לי תפקיד, כי אני חשוב, כי צריך את זה, בסדר? לכן מבחינתי, זו נקודה סופר סופר קריטית, הצבא לא מקלקל. יכול להיות שאדם בא מקולקל, ורק הצבא עכשיו שם לך את המראה מול... בדיוק, היית בטוחה שזהו, סיימתי עם הנקודה הזאת, פתאום שמו לך את זה כמראה, בסדר? לא יודע, בטוחה שעכשיו את לא כועסת, הילדים הרימו לך את המקום הזה של הכעס. זה גם העניין של בחיים אנחנו לא מסיימים עם התורה. היא נמצאת איתנו בכל מקום. אמת. לקחת את זה איתנו לכל מקום, כשזה מורכב. יש מקומות שהרבה יותר מורכב לקחת את התורה שלי לכל מקום. כי אני מתפדחת, כי אני עכשיו אברך, איך אני אשאל אם הכוס היא עברה טבילה, זה מורכב. אנחנו גם לא רוצים לעשות את זה במקום של לא נעים לי. אז פה דווקא נגיד הפוך. דווקא האדם בצד השני שרואה שדברים חשובים לך, חשוב לו שיהיה לך טוב. לא להתבייש לשאול, רגע, זה כשר, זה לא כשר, זה יגיע בשבת, זה לא יגיע בשבת, זה דברים שרגע, אנחנו צריכים להניח את המשכון, ואני אומר, זה חוזר רגע לנקודות הנפילה של הציבור הדתי-לאומי, שהוא רגע מפחד, כי לא נעים לו להגיד את זה. אז להגיד את זה. התורה נמצאת בתורה מונחת בקרן זווית. כל הרוצה בוא ויתול אותה. כאילו, בואו, התורה פה, אנחנו רוצים להניח את זה כאן. לא להתבייש במקום הזה. אני חייבת לציין שאני מאוד הרגשתי את זה עם שמירת נגיעה, כשהייתי בשירות שלי, אני מאוד הרגשתי שהמפקד שלי מעריך אותי הרבה יותר רק בגלל העניין הזה. כאילו, זה היה עיקרון שמאוד, כאילו, אמרתי, אני שמירת נגיעה, כאילו,
לא לחוץ ידיים, למרות שזה מקובל, לחוץ ידיים כשנכנסים לכל מיני מקומות שם, זה פשוט, אני מציבה עובדה, אני לא לוחץ ידיים מבחינה דתית, וממש קיבלו את זה בצורה מאוד נעימה. עכשיו, אני אגיד זה גם מה שחודרים הרבה פעמים בזוגיות, כשאני יודעת מה חשוב לי, ואני לא מזלזלת בעצמי, אז גם לבן הזוג, לבת הזוג, הוא ידע לכבד אותי. לא במקום של מתנצח, אלא אני לא יכולה לבטל את עצמי לגמרי ביחס לזוגיות. יש לי אמירה, אני בת אדם, אני בן אדם, יש לי פה זה. כשאני כזה, גם הצד השני מכיר אותי ומעריך את זה ורוצה בטובתי, אני מאמין. משהו שאני מרגישה שלא מבינים אותו עד הסוף, שבאידיאולוגיה שלנו, הגיוס לצבא, אנחנו לא עושים את זה כי החילונים מתגייסים, אנחנו לא עושים את זה בגלל ואהבת לך כמוך, או אל תעמוד על אדם רעך, אנחנו מתגייסים, כי זה דרך התורה שלנו, זה בעצם התורה שאנחנו מאמינים בה, זה הרב קוק, זה משהו שמרגיש לי חסר בנקודה, כאילו בשיח הציבורי, תמיד מדברים, חילונים מתגייסים, חרדים לא מתגייסים, ואנחנו כאילו עושים את העבודה, בסדר, אתם כאילו תעברו, כזה. ומשהו שכאילו מרגיש שחשוב להדגיש, אנחנו לא עושים את זה כי הם עושים, אנחנו עושים את זה כי זה הדרך שלנו. וזה מה שחשוב להגיד. אני אגיד ככה, הגיוס לצבא מבחינתנו הוא מצווה לכל דבר. בדיוק. זה כמו להניח תפילין, זה כמו לשמור שבת, זה כמו לשמור כשרות, טהרת המשפחה, זה היינו נוח, ואפילו יש בזה ערך אולי קצת גדול יותר, כי זה מצווה שהיא כלל ישראל. רוצה לומר, אנחנו נלחמים פה על ארץ ישראל, אנחנו מתחברים לארץ הזאת, כמו שהנחתי תפילין והתחברתי לקדוש ברוך הוא, ככה כשאני גואל את הארץ הזאת, ככה שאני יורש את הארץ הזאת, אני אפגש עם הקדוש ברוך הוא. חוץ מזה שיש מה שנקרא עזרת ישראל מהצר, כן? אני חוזר רגע לרב דרוקמן, שהוא כל הזמן חזר ואמר, זה לא מצווה פרטית, זה לא, זאת אומרת, מדברת עם בחור חרדי הרבה פעמים, השאלה היא, אולי נחזור בשאלה, אולי נפסיד את העולם, אבל זה לא מתחיל מהמקום הזה, אני מתחיל מהשיקול הלאומי. עם ישראל זקוק לי. עזרת ישראל מהצר זה לא המצאה. עזרת ישראל מהצר זה הגדרה שבאו ואמרו את הפוסקים. שעם ישראל זקוק, אז אתה מניח את השיקול הפרטי שלך, גם אם זה עלול לפגוע בך, וזה גם פוגע קצת לצערנו, אבל עם ישראל זקוק למקום הזה, ולכן אנחנו מתגייסים לשם. אז זה מצווה, כחלק מתרי"ג המצוות שאנחנו מתגייסים אליהם. אנחנו רואים בתפילה, נכון, פועל גבורות, עושה חדשות, בעל מלחמות. מלחמה זה דרך שבו הקדוש ברוך הוא גם מנהל את העולם. לכתחילה אני רוצה שלום, שים שלום, אנחנו רוצים, כן? מברך את עמו ישראל בשלום, אבל מלחמה זה גם דרך שצריך להזיז אותה. עם כל הכאב, עם כל הצער, מדינת ישראל צריכה להיות עם צבא חזק ולהתכונן למקום הזה, וזה המקום שלשם אנחנו הולכים. ואני אומר, אולי הנפקמינה הגדולה מזה, השלכה בנפש. זה לא גרירת הרגליים לדבר. זה לא אני הולך בדיעבד. אני הולך לכתחילה. אני מקיים פה מצווה. כל רגע ורגע שאני לובש את המדים, אני חלק מהמצווה הזאת, כמו שאני הולך עם התפילין, כמו שאני עושה. זה אותו דבר. אוקיי, אנחנו לקראת סיום, 2 שאלות אחרונות. איך נשארים ענבים שחושבים שהאמת אצלנו? וואו, שאלה מצוינת. אני חושב שזה תמיד להיות מחובר לקרקע, ותמיד להיות בדיאלוג. דיאלוג עם הציבור. כשאדם נמצא רק עם עצמו, אז אין מה לעשות, הוא מפתח עצמו דמיונות. אבל ככל שאדם יותר מחובר, ויותר שהוא נמצא עם אנשים, ועם מסגרות, ומגיע למקומות מסוימים, והוא דן על הדברים, בסדר? אז ממילא הוא מבין שרגע, הדברים קצת יותר מורכבים, כן? אנחנו הרבה פעמים אומרים אצלנו את הסבלנות, ענווה ואמון, כן? זה בדיוק השאלה הבאה. אפשר, אם כבר נכנסנו, אז להרחיב על המוטו של הרב, שזה סבלנות, אמון, ענווה ואהבת ישראל. אמת. אני אשמח, זה דרך חיים לכל דבר, כאילו מה שמעתי את זה בשיעור, אני גם כשקורא משהו, אני לא יודעת, סבלנות, תהליך, הכל תהליך. אפשר כאילו שתרחיב קצת על המשפט הזה. אז בואו נתחיל רגע ממה שזה, ענווה. ענווה זה רוצה לומר, אני יכול לסרטט ולהגיד איך אני חושב שהיא תיראה המלחמה, איך אני חושב שיראה עם ישראל, יראה עולם התורה, איך הילדים שלי, איך אשתי, זה בתפיסת העולם שלי, אבל תמיד אני אומר, רגע, זה נכון לשעתו. כרגע זה אני מבין, יכול להיות שזה ישתנה. אם הייתי יודע לפני 2 איפה אנחנו נהיה היום במלחמה, הם היינו יודעים שהחטופים יחזרו, הם יודעים אנחנו לא, זה ענווה, לדעת שבסוף כמה שראש הממשלה רצה, הצבא רצה, הוא רצה, זה, המטה הזה רצה, בסוף קרה מה שהקדוש ברוך הוא רצה. זה ענווה. סבלנות זה הנקודה שבה אני צריך להמתין לתהליכים. לבוא ולהגיד, רגע, יש תהליכים שקורים בציבור, יש תהליכים שקורים באומה, יש תהליכים שקורים אצלי. כל הזמן נשים לב שזה לא מכה וזבנג וגמרנו. זה לוקח זמן. אז זה הסבלנות, זה הענווה והאמון, זה להאמין שיהיה פה טוב. אנחנו תמיד מאמינים שכל מה שאנחנו עושים זה שיהיה טוב. זה הסיבה שאנחנו מתחתנים, זה הסיבה שאנחנו מביאים ילדים לעולם, זה הסיבה שאנחנו לומדים, זה הסיבה שאנחנו עושים את כל הדברים, כי זה יש לנו את האמון הזה. וכמובן, אוגד את הכל, זה אהבת ישראל. בתוך המשולש הזה חייב להכניס את עם ישראל, כי אם כל האמת אצלי, ואין לי פה את האדם בצד השני, פספסתי.
אני בחיים לא אראה את הצד השני. לגמרי. תודה לרב שהגיע להתהלך בפודקאסט בדרכי, תודה לכל מי שעזר לי מאחורי הקלעים, ותודה לכל מי שהזין לנו, אני אשמח שתגיבו את דעתכם על הפרק, ויום טוב.